Myriam, Oui. on fait chacune sa part. Oui, oui, chacun fait sa pâte chez elle, déjà. Et on fera Frachat Challah tout en même temps tout à l'heure. D'accord, c'est bien. Ok? Alors, voilà, d'abord... Brancher pendant 2 heures pour qu'on puisse faire un Frachat Challah tous ensemble. Non, c'est pas 2 heures hein, la soirée, hein, je vous rassure tout de suite. Ça va être un petit peu moins que 2 heures. Moi aussi, ma pâte, elle est en train de lever, donc c'est l'histoire d'une demi-heure, 40 minutes. Elle est en train de lever. Ouais, moi aussi, t'inquiète Ah, pas. elle va commencer alors, je ferai un On va commencer. Natril Archav, Tamar Zebeseder, Dvora, Latril. Elle m'a pas dit, je lui ai demandé, elle m'a pas encore Ok, Beseder. אז נתחיל קודם כל עם שיר פתח, ואז אני אעשה ברכה התכנסות. כן. Non, vas-y, mais ouais. Non, non, même au milieu, lui, c'est pas grave. Pour le pain, c'est écrit, mais moi, je n'étais pas au courant, donc j'ai rien préparé. Ça marche pas? Il faut que c'est plus, c'est pas possible. טוב, נתחיל עם שיר פתח על שבת של חיים ישראל. C'est un shir de חיים ישראל על שבת שלי. Vas-y. אישה צורך להתרענן באמצע היום? Non, je te reviens, rien, tu pars où, ça va? בטוח מעניין, אבל העיקר שאתם תרגישו בטוחים. רגע. הביטחון שלכם לתת לילדים לגלות. אוקיי, אני אגיד לכם איזה שיר כל פעם שתוכלו לרשום כי אנשים מבקשים. Donc c'est un shir de Chaim Israël sur Shabbat Sheli. Elle est très belle cette chanson. הבדידות שעוד נצרבת בדמותך ששוב נשארת יש לה משמעות סולם אחד ומלאכים שמבקשים אנא תסתר פנים לאוהבים כל הדמעות שבעולם הכל תם נשלם ונעלם אני נושם מעט והנה השבת Alors on éveille de Shabbat. De chez vous, je veux voir taper des mains. Je vois tous sur les caméras, même si vous êtes chez vous. On fait comme si on était ensemble, je veux de l'ambiance, je veux de la simcha. Allez, je veux voir les mains taper. Kula bimchot kapaim. Lo meshane she'anachnu kulanu ma'achorei masach. Anachnu bli masechim et bli masechot. Je veux de la simcha de vos maisons. Allez, allez. אוקיי, אז אני אתחיל בצרפתית, אני אמשיך בעברית, אני אתרגם לכם. Tout d'abord, je voudrais remercier toutes les représentantes, d'abord Akadosh Baruch Hu, Kodem Kol, Ifna Kol, Akadosh Baruch Hu de nous donner ce mérite-là de pouvoir faire la Frachat Challah mondiale, Baruch Hashem, avec les communautés entre autres de Lyon, toutes les femmes Nashim Mevashlot, les cuisinières, toutes les holotes qui ont fait leur alia de Netivot, que j'ai eu le plaisir de connaître en partie, Baruch Hashem, et toute la communauté de Netivot. Merci à Tamar de m'avoir contacté, à Déborah et aussi à Talora pour m'avoir donné ce mérite-là. J'ai pu comprendre aussi que Tikvakun m'avait me fait rentrer aussi, donc je remercie toutes celles qui m'ont donné ce mérite-là de pouvoir faire Baruch Hashem cette Frachat Challah mondiale, qui a un grand mérite. D'accord, et de pouvoir faire à la veille d'un Shabbat mondial où tout le monde, Bezrat Hashem, peut participer, chacune comme elle peut, chacune à son niveau. On sait que 2 Shabbats qui sont gardés, Bezrat Hashem, ce sont 2 Shabbats qui peuvent amener la Géoula, et on a toutes besoin de Yeshuot et toutes besoin de Géoula. Je vais le dire en ivrite, אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא קודם כל ולפני הכל. אני רוצה להודות לדבורה. אני רוצה להודות לתמר, לעירייה של נתיבות, לנציגות של ליון, נשים המבשלות, העולים מנתיבות, קהילת נתיבות. אני רוצה להודות גם הבת שלי שנמצאת מאחורי המסך, שעזרה לי לארגן את הכל. ותודה רבה שנתתם לי זכות פשוט לעשות את הפרשת חלה, להנחות את הערב. אני ממש מודה לכם. אז אני אשים לפני להזמין כל הנציגות. אני קודם כל שכל נציגה היא תדבר ממש כמה דקות, דקה, 2 דקות, לא יותר, כי הערב בעזרת השם הוא ארוך, ואנחנו רוצים לתת את האפשרות לכולם לדבר ופשוט להשתתף.
Alors, toutes les Netzigot qui vont devoir parler, toutes les représentantes de Kihila, ça sera 1-2 minutes maximum pour qu'on puisse, parce que la soirée est longue, les pattes sont en train de monter justement, donc de faire en sorte qu'on ait toute la soirée devant nous. Avant de vous inviter, je voudrais mettre quand même une chanson sur Shabbat, qu'on connaît toutes sur le Lecha Dodi, de Itzik Eshel. Non, Lecha Dodi. Ah, vas-y, Keshmar Shabbat, c'est pas grave. Vas-y. Attendez, un petit... Voilà, c'est Keshmar Shabbat de Itzik Eshel. Je veux vous mettre dans l'ambiance. On passe d'un Shabbat à l'autre. On sait que c'est un... Je vais voir danser, chanter. Il n'y a pas d'homme qui vous regarde, alors allez-y. Profitez. Même si on passe d'un Shabbat à l'autre, on sait que c'est un des signes de la Géoula Bezrat Hashem. Alors, on va commencer par les Netzigot de Lyon. C'est qui la représentante de Lyon? Tamar Miza Netzigot chez Lyon. Aïminim Tsatalaka, Verotsa Lagit Kamamilim. La représentante de Lyon. Bonsoir, c'est moi. Alors, attends, ok. Juste si tu peux te présenter. Voilà, alors je suis Alexandra Delboun et je représente Lyon ce soir. Ok. J'organise des activités de Tilsit depuis peu. Ok. Donc de la communauté de Tilsit. Et donc j'ai invité le maximum de femmes de Lyon à travers les groupes, etc. à participer à cet événement. Je ne vais pas pouvoir traduire en hébreu, donc je vous laisse traduire. Ok. Et je suis très très contente que ma première action, ça commence par une Atrachat Challah, parce que j'espère que justement comme le pain lève et amène beaucoup de brachot, et ben j'espère aussi que toutes les activités vont lever les drachot et amener beaucoup de brachot, de kdusha dans la communauté, dans les activités et dans les actions menées pour la jeunesse et les moins jeunes. Amen. Toda Rabba Alexandra, Zanet Tariga. Merci beaucoup Alexandra. Qu'Hachem il te donne encore beaucoup de force pour que tu aies organisé. Et Bezrat Hachem, que tu nous rejoignes très vite avec tous les gens de Lyon en Eretz Israël faire votre alia. אז הנציגה של ליון היא פשוט מארגנת, מרכזת את כל הפעילויות בליון, והיא מברכת את כולנו שבעזרת השם כמו הבצק היא מתנפחת, אז בעזרת השם שכל הפעילויות שתעשה, אז בעזרת השם הם יתנפחו כמו השמרים, כמו הבצק, ובעזרת השם שהיא מאוד מאוד מצליחה להתחיל עם ההכחשת חלה, ובעזרת השם זה להביא ברכה לכולנו. אז הנציגה השניות, נשים המבשלות. מי הנציגה של הנשים המבשלות? שלום, שלום. סימונה? שלום, לי קוראים סימונה. נעים מאוד, סימונה. יש לי 6 ילדים, יש לי ברוך השם גם נכדים. ברוך השם. הייתי בקבוצה של נשים מבשלות כמה שנים, ועכשיו קצת הפעילות פחות, ואנחנו בישלנו הכל. נשים מכל מיני עדות, ואני ממש שמחה להשתתף בפרשת החלה הזאת יחד איתכם, ומאחלת לכם לנשים בליון, שבת שלום. תודה רבה. ובפעם הבאה אתם תהיו, שאנחנו נעשה את פרשת חלה כאן יחד איתכם. אמן, אמן, בעזרת השם. אז רגע, רק אני רוצה להבין, הארגון של המבשלות, זה למשפחות, זה ליולדות, או זה סתם כאילו, מה המטרה שלהם? לא. בדרך כלל זה משלחות שמגיעות מחול, אנחנו ערכנו הרבה
קבוצות מארצות הברית, יפה. לרוב מארצות הברית, כי העיר התאומה שלנו היא פילדלפיה. אז אנחנו התארחנו שם ואנחנו גם אירחנו אותם כאן, ובכלל קבוצות של קבוצה גדולה מבנק פועלים, כל מיני קבוצות וגם קבוצות קטנות. קבוצות קטנות בתוך הבתים יותר. יפה, כל הכבוד. אבל זה לא לנשים יולדות, זה יותר לקבוצות שבאים להתארח בנתיבות. זה מעולה, יפה, יפה, כל הכבוד סימונה, תודה רבה, נתרגם להם עכשיו. תודה רבה לכם. Alors Simona, Baruch Hashem, elle fait partie d'un groupe de femmes qui cuisinent. Et justement, chaque fois qu'il y avait des groupes, là, elles ne peuvent pas à cause du séguer, du confinement, où les femmes ne peuvent pas arriver. Mais Simona s'occupe avec encore plusieurs femmes de recevoir justement des gens qui viennent de Chutz La'aretz et pour pouvoir les héberger en temps normal. Et c'est elle qui s'occupe de cuisiner avec d'autres personnes. Donc voilà, Chazak Simona, Toda Rabba Sheshem Nitlalach, Od Arbe Efsharuyot La'aset et ze. Et elle est mevarechet et kulchem, que Bezrat Hashem, les gens de Chutz La'aretz, puissent être en Eretz Israël, pour qu'on puisse tous faire un Iroua, une Aprachat Chala, Bezrat Hashem tout ensemble. Donc Chazak Baruch. אז אני מזמינה עכשיו העולים מנתיבות. מי הנציגה של העולים מנתיבות? La représentante des עולים de נתיבות. דבורה פרשר איתנו. דבורה, את איתנו? דבורה, ouvre ton micro. Voilà. דבורה, t'es avec nous? Oui, je suis là. יפה, je te vois Alors, pas, c'est mais... marrant parce que je suis du côté des Tivot, mais je suis aussi du côté de Lyon. Ouais, il a Vu fait. que ça fait 2 ans qu'on est parti de Lyon et que je connais celles qui sont connectées et ça fait très bizarre d'organiser les deux. Bah, Je souhaite à toutes celles qui sont à Lyon de venir nous rejoindre très vite. Amen. Et Baruch Hashem, j'habite à Netivot et on a été accueillis par justement une communauté extra, que ça soit pour toutes les occasions, pour notre accueil. Ils nous ont pris le repas, ils ont toujours été là pour les naissances, pour toutes les occasions, voilà. Et j'aimerais justement remercier la communauté de Netivot, représentée par Tamar Bonnet, qui organise beaucoup de choses pour les Français et vraiment Khazak, qu'on puisse continuer dans cette aventure. Amen. Merci Dvora. Azanik Targem. D'abord, merci beaucoup Dvora. Merci pour ce que tu fais. Merci pour tout ce que tu as mis sur le groupe. Et Batzlacha pour toutes tes activités. Alors voilà, c'est avec דבורה פרשה, אני רק אתרגם. דבורה, כשהיא עלתה לארץ, הלכה לנתיבות, והיא ממש מודה לקהילה של נתיבות, שהיא אומרת שהם ממש מיוחדים, והם קיבלו את העולים בצורה ממש מדהימה, ובמיוחד מודה לתמר בונה, שהיא פשוט עושה המון בשביל הצרפתיות והצרפתים. אז אנחנו מזמינים את הצרפתים מחול, לבוא ולא לפחד לבוא ולעשות את הלך לך שאברהם אבינו עשה, פשוט להגיע אלינו בעזרת השם, כי אנחנו מחכות לכם, אנחנו רוצים אתכם, המקום שלכם פה בבית בארץ ישראל. אני 27 שנים פה, וברוך השם אני מודה לבורא עולם כל יום, כל שנייה, כל בוקר, שאני נמצאת בארץ ישראל. Donc voilà, on vous invite tous les gens de Chutz La'aretz à venir vous installer ici. La communauté de Netivot entre autres vous attend. Et il y a des gens exceptionnels qui s'occuperont de vous, Baruch Hashem. Il faut faire ce lech lecha comme Abraham Avinu. Voilà. אני מזמינה את הקהילה של נתיבות, לא יודעת מי הנציגה של קהילת של נתיבות? אני אברך. מי זאת? אני ממש מתרגשת על הזכות להיות בפעילות יחד עם קהילת ליאון. נכון. אנחנו מחכים לכם פה שתצטרפו אלינו בנתיבות או בכל מקום אחר שתבחרו בארץ. זהו. תמר, אני רוצה קודם כל להגיד לך תודה רבה. לא סתם, גם יש לך שתי שמות מאוד חזקות. גם תמר וגם בונה. בעזרת השם שאת בונה את הקהילה מצרפת, את מלווה אותם, שזה בעצם אומרים שבכל הכנסת אורחים שאברהם אבינו היה עושה, המצווה הכי גדולה של הכנסת אורחים זה לא רק לארח אותם ולקבל אותם, זה ללוות אותם. הליווי הזה שהבן אדם הוא לא מרגיש עול למארח שלו, אלא הוא מרגיש כאילו שהיה ראוי ורצוי. ומה שאת עושה לתת חשק לעולים להגיע אלינו לארץ ישראל, אני חוויתי את העלייה לבד ואני יודעת כמה שזה קשה, וברוך השם שיש אנשים כמוהו וכמו כל האנשים האחרים שעושים דברים פשוט מדהימים, ממש כעץ תמר יבחר בעזרת השם.
Alors, אני מתרגמת לצרפתיות, Tamar, c'est c'est celle qui s'occupe de la Kehila de Netivot. Et justement, c'est ce que j'ai expliqué justement que Baruch Hashem, elle porte bien son nom, elle s'appelle Tamar Bonnet. Elle fait la vraie mitzvah que Abraham Avinu il faisait justement, c'était d'accompagner la plus grande mitzvah de Haftas HaTochim. C'est justement, c'est pas seulement de recevoir quelqu'un à la maison, mais de l'accompagner jusqu'à la porte, de lui montrer qu'il était voulu, qu'il était attendu, et pas que c'était un hall, un joug pour nous, mais que vraiment on était content de l'avoir. Et c'est ce qu'elle fait Tamar en encourageant les gens de France à venir, pas en nous faisant croire que Chas v'Shalom, les Français on dérange quand on arrive, mais qu'on est content de les avoir en Eretz Israël. אז תמר ממש חזק וברוך. אז אנחנו נתחיל עם משחק היכרות. אתם יכולות להשתתף ולענות. Alors, on va commencer par un jeu, d'accord? Par un jeu pour un petit peu se connaître comme ça. C'est הרעיון של תמר, המשחק הזה. אז ניסיתי להמציא ככה כמה שאלות. מי הייתה בבידוד חובה? ואיך חוויתם אותו? Alors, la question c'est qui était en confinement? Pas le confinement, לא הבידוד הכללי, אלא הבידוד כשהייתם חייבות להיות בבידוד, comment vous l'avez vécu? De quelle manière vous avez vécu ce confinement? Alors, s'il y a une ou deux personnes qui veulent répondre à cette question, מי שרוצה לענות, אתם מוזמנות פשוט לענות, וגם לתת עצות לאנשים אחרים שבמיוחד בצרפת, שהן רק מתחילות את הסגר, וזה ממש קשה להם. Alors, qui a vécu le bidoud de manière obligatoire et comment vous l'avez vécu? Oui, qui est en confinement, mais pas le confinement. C'est qui parle? אפשר להצביע, לסמן בלייב, בצ'אט. Alors, vous pouvez... Il y a fait Betty, il y a fait... Alors, celles qui veulent parler, elles font un pouce comme ça. Alors, Betty, tu veux nous expliquer, toi tu étais en bidoud obligatoire, en confinement obligatoire? Yes. את מדברת צרפתית או עברית? עברית או צרפתית? מה שאת רוצה אני מתרגמת, הכל טוב. זו הייתה חוויה נהדרת. אוקיי. למה? תסבירי לנו למה. למה? כי התחלתי לעשן. התחלת לעשן? הרגשתי חסרת עמוד. תתרגמי. Elle a dit qu'elle a commencé à fumer pendant le confinement. Bon, ça c'est pas top, hein? Tellement elle avait l'angoisse. לא, הבעיה שבעלי היה בבית חולים, במלונית, היה לו קורונה. Son mari, il était hospitalisé, il était dans un... Ok, elle était obligée d'être confinée. אז זה לא היה פשוט, כי גם דאגתי לו, וגם אני קלוסטרופובית קצת, למרות שיש לי נוף לים. Ok. ובכל זאת. Même qu'elle a la vue sur la mer, elle est un peu claustrophobe. Ok, alors comment, donne-nous un conseil positif qui a fait que tu t'en es sorti quand même malgré tout. Comment tu as passé ça? תנו לנו עצה טובה וחיובית שעזר... חיובית, המשטרה זרקה לי את הפח, זבל. זה חיובי? זה הייתה הכי טוב שלי בעולם. כולם אמרו, איך עשית? אמרתי, לא יודעת, ככה. באו לבדוק, אמרתי, אולי תעשו משהו מועיל, תזריקו לי את הפח או תבשלו לי שבת, כי אין לי כוח וחשוב. Elle a dit elle avait ni la force ni l'envie, et la Mishtara est arrivée, la police, ils lui ont jeté sa poubelle, au moins ils ont fait quelque chose de bien. Toda Rabba Betty, merci beaucoup et que tu n'as plus besoin de tout ça, Bezrat Hashem. Est-ce qu'il y a quelqu'un d'autre qui veut nous faire participer à son confinement obligatoire et qui peut donner un conseil positif de comment passer cette période-là qui est un peu compliquée? Michou Rotse, les Chatef Otanu, la Chavaya Shelo Shel Abidoud, שכאילו, איך אפשר לעזור לנשים הצרפתיות שהן מתחילות רק את הסגר? Je veux voir un pouce comme ça, quelqu'un qui veut les shtatef.
Sandra, tu veux nous dire quelque chose? Moi, ça me dérange de te dire, mais la vérité, j'ai vécu mon confinement avec YouTube. Ah. Ça m'a permis de l'année vivre. Bah, en fait, super. je ne savais pas quoi faire. Je suis partie voir ma maman. Et comme elle ne devait pas bouger et qu'elle ne comprenait pas exactement ce qui se passe parce qu'il n'y a que 3 mois qu'elle est en Israël, je me suis mis en bas, en bas des escaliers, et j'ai fait sur YouTube, et je fais que t'écouter. Je les ai vus tous. Est-ce que ça t'a aidé, Sandra? Attends, ça bloque. Voilà. Merci. Alors, je vous conseille d'écouter Myriam Méthodi sur YouTube. Merci beaucoup. Vous passez tout code, vous passez Kippour, vous passez Rosh Hashanah, surtout si vous n'avez pas eu le temps de le faire, vous le complétez. Sincèrement, je vous assure que ce soir, je n'avais pas prévu d'être sur la Rachat Chala, je suis tombée dessus, voilà, Mina Shaman. Baruch Hashem. Alors Sandra, אני מתרגמת תודה רבה. היא אומרת שמה שעזר לה בבידוד, בענווה הכי גדולה כי אני צריכה לתרגם ולא נעים לי, אבל היא טוענת שמה שעזר לה זה פשוט לשמוע את כל הוידאו שלי, היוטיוב שלי, הפייסבוק שלי, כל התקופה של החגים, וזה ממש ממש נתן לה המון כוח. אז אני מזמינה אתכם גם להירשם לערוץ שלי ביוטיוב ולשמוע, יש גם שיעורים בעברית, גם בצרפתית. אז תודה רבה סנדרה על השיתוף פעולה. Voilà, merci Sandra que tu nous encourages à écouter mes vidéos YouTube en toute humilité. Merci beaucoup. Est-ce que quelqu'un d'autre veut nous donner encore un petit conseil? On passe à la prochaine question. Ok. Combien de femmes on a, combien de Françaises de Lyon on a ici? Je voudrais voir des doigts, des likes, combien de femmes françaises de Lyon, pas en Israël. Kama nashim tsarfatian mi-Lyon, yesh lanu po. Deux. Sabrina aussi de Lyon. Allez, deux. Allez, qui c'est qu'on a de Lyon, de Paris même, de France, le méchané. Combien de personnes on a de France? Moi, Nathalie, bonjour Myriam. Nathalie, comment tu vas? Bonsoir à toutes. בעברית מה שאלת? אני שאלתי כמה נשים מצרפת יש לנו מיליון, ומפריז, רק מפריז או מיליון, כאילו מצרפת, לא בארץ. אני רציתי לדעת כמה משתתפות יש לנו פה, ומי מתכוון לעלות לארץ ישראל. בתוך הנשים האלו, מי מתכוון לעלות לארץ ישראל. Donc je demande à toutes les femmes de France qui habitent encore à Paris, à Lyon, à Marseille, לא משנה, qui a comme projet dans l'année à venir de faire leur alia. S'il y en a une qui veut להופיע, מי שרוצה להופיע ולהגיד לנו שרוצה לעלות לארץ, אז מי מתכונן לעשות את העלייה בקרוב בעזרת השם, qui prépare son tic de alia, son darkon israélien, ça te dit où déjà? Qui? Écoute-moi la chanson de Israël. Moi aussi, Sabrina. Moi aussi, Chana. Ouais! Au Hashem! Allez, combien on en a là? 3, 4, génial! Qui c'est qui compte encore faire un Lech Lecha comme Abraham Avinu? Ça s'est arrêté? Si, viens vite. Attends, c'est en train de se reconnecter. Ouais. Attends, pourquoi ça s'est arrêté? עוד פעם מייקאפ? מישהו עבד את אז זהו. אני רוצה להתחיל לברך על הבצק. עוד מעט. למה את רוצה כבר להתחיל? לא, on l'entend plus. אז אני פה. אז רגע, לפני הבצק. רגע. ואתם שומעות? אתם שומעות? Yofi. Je vais vous mettre une chanson qui va vous donner envie de venir en Eretz Israël. אני אפעיל להם מוזיקה שייתן להם חשק. Allez, 1, 2, 3. יש לי ארץ, החלב נוגע במדבר. Je veux tout le monde taper des mains. De là où vous êtes. Allez, allez, allez. Allez,
Nathalie. Debout dans vos cuisines. La courbe va venir chez la femme. Bediscod. Toda ribono shel olam. Shikulchem ba'im la'amen Israël. מנהיגים רבים לה, בית ובית, מקיבוץ עד למושב, בעיר אחת גדולה, עשויה כולה זהב. ישראל היא הבית שלי, ישראל החלום שלי, ישראל כאן ועכשיו, ישראל, ישראל היא הבית שלי, ישראל החלום שלי, ישראל כאן ועכשיו, ישראל, טוב, מי ביקר בכותל בשנה האחרונה, למרות הבידוד, מי זכה להגיע לכותל בשנה האחרונה? Qui a eu le mérite d'aller au Kotel malgré le confinement la dernière année? Me prépare la chanson. Non. Je l'ai invité, elle est Moi, venue. j'ai été. Toi. Non, l'année dernière. C'est l'année dernière. Ouais, l'année dernière. C'est pas grave. Qui, même l'année dernière, allez, qui c'est qui est allé au Kotel il n'y a pas longtemps, l'année dernière? מי זכה להגיע לכותל? תרימו אצבע, תגידו לי, אני. Moi, j'ai été au Kotel l'année dernière. Mais c'est là, Tamar. T'as été au Kotel? Ok, je vous mets une chanson et on va commencer la Frachat Chala. Vas-y, mets-moi. D'accord. Tamar, עוד מעט אני מתחילה הפרשה. אל תדאגי. צלול קיים, Myriam, j'ai une question. Ouais. וריח Myriam, j'ai une question. Oui, Nathalie. J'ai pas eu le temps de faire la phrase. Qu'est-ce que je peux faire pour participer? Je suis rentrée un peu tard du travail. Alors regarde, une fois qu'on aura terminé, tu la feras toi chez toi et tu la feras, c'est pas grave. Tu es assise, on va faire, tu réponds amen les zéo. D'accord, Ok. ok, très bien, merci. Bekef, vas-y. עם כל פעם תחשבו, עכשיו זה רצון, נעשה פרשת חלה. תסגרו עיניים ותדמיינו שאתם בכותל ובית המקדש בעזרת השם מגיע והגאולה מגיעה בעזרת השם. העיר אשר בדד יושבת Fermez les yeux, imaginez le Beth Amikdash qui descend directement et on est toutes sur le Kotel pour le recevoir בעזרת השם. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכאן שירייך אני קינו כי ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכאן שירייך אני קינו. טוב, אז נתחיל את ההפרשת חלה בעזרת השם. לפני להתחיל, כן, אמן, אני גם עם הפייסבוק, כן, בעזרת השם, אמן, שכל היהודים יגיעו לארץ בתנאים טובים. C'est tous les gens de Khutzaret, vous venez dans des bonnes conditions, בעזרת השם, et rapidement. אז לפני להתחיל את ההפרשת חלה, תמר, האם להתחיל הפרשת חלה ולסיים עם דבר תורה עם שתי סיפורים, משהו קטן, או להתחיל עם דבר תורה ושני סיפורים והפרשת חלה? מה את אומרת? אני חושבת שתתחילי הפרשת חלה, שמי שרוצה אז יוכל כבר להתחיל את הללוש יפה. שנעשה קצת קרות. מצוין. תוך כדי שאת מדברת. מצוין. בואי. אז אני רק בכמה מילים, מה זה? עושה צורך מעניינות, נשמח לראות. בסדר. אז הבת שלי תראה לכם כי איתי, היא עשתה את הבצק, היא עזרה לי, תעשה איתי. אז רגע, קודם כל, לפני להתחיל את ההפרשת חלה, אני רציתי להסביר לכם בשני מילים העניין של ההפרשת חלה. החלה, כשאישה עושה את החלה, היא באה לתקן תיקון חווה. חלה זה ראשי תיבות, חלק לעולם הבא.
החלה זה להפריש חלה, להוציא את כל מה שחול. מה חול? דמיונות, פחדים, דאגות, לחצים, חוסר אמונה וביטחון. אנחנו מפרישים כל מה שחול, להשאיר רק מה שקדוש. זה זמן של עת חצון ענק ענק ענק. וחלה זה בא מהמילה התחלה חדשה. זאת אומרת שכל שבוע, שבת שהוא באמצע השבוע ולא סוף שבוע, הוא פשוט משפיע על ראשון, שני, שלישי, ורביעי, חמישי, שישי, מושפע משבת. אז אני אתרגם תמר בשנייה אחת. On sait que la Afrashat Chala, c'est la réparation de Adam et Chava, surtout de Chava. Que Chava, elle a ikilkela chalato shel haolam, c'est Adam Arishon, elle a abîmé la chala du monde, qui est Adam Arishon. Adam, c'est Ma'im va Adama, c'est de l'eau et de la terre. Quand on fait Afrashat Chala, qu'est-ce qui se passe? On est en train de réparer la faute de Chava. Chala, ce sont les premières lettres de Chelek, les Olam, Abba. C'est se faire une part dans le monde futur. Deuxièmement, Chala, ça vient du mot Chol, le profane. On est mafriche. Pourquoi on est mafriche? On enlève, d'abord on a la Kavanak Bezrat Hashem, à Bet Amigdash Hashishi, Bane Bekarov. Le troisième Bet Amigdash, il va être reconstruit Bezrat Hashem. Et donc on continue à faire cette Afrashat Chala pour ne pas perdre ce pli. La troisième chose, c'est que quand on fait à la Afrashat Chala, לכתוב שמות לתפילה. מוזמנת לכתוב שמות לתפילה. מה זאת אומרת, תמר? הבנתי. והחלה, מה זה החול? זה כל מה שקשור, c'est tout ce qui est lié à la tristesse, à la peur, à l'angoisse, le manque de émouna, toutes les choses qui nous stressent dans la vie. Alors, on enlève tout ça pour laisser tout ce qui est kadosh. Et la chala, c'est du mot hatchala chadasha. C'est un renouveau, c'est-à-dire que chaque Shabbat, quand on fait la Afrashat Chala, en fait, le Shabbat, il influence sur le dimanche, lundi, mardi, et le mercredi, jeudi, vendredi est influencé par le Shabbat. Donc maintenant, on va faire la Afrashat Chala. Viens, ouais, prends le... Ouais. Donc c'est ma fille là qui va faire la Bachelit à sa Afrashat Chala Arshav Lefanechem. Tiens, comme ça, tu la tril à ta tsurot badataim. Vas-y, tiens, on va mettre un petit peu de musique après. Maintenant? Ouais, vas-y. Vas-y, on ne voit pas dans le Facebook aussi. Bien. מי שרוצה יכולה לכתוב שמות שנתפלל עליהם. כן, תרשמו לי שמות אם אתם רוצים בעזרת השם שנתפלל. נעשה כמה תפילות אחר הפרשת חלה, ככה תוכלו להתחיל לעשות אותם. vas-y. Alors, les Michel le Yodat Adain, כשעושים הפרשת חלה, לוקחים מארבע פינות, ובאמצע לא חתיכה יותר מדי גדולה, שזה לא יהיה בתשחית. Donc, quand on prend la הפרשת חלה, on ne prend pas des trop grands morceaux, on prend des 4 points plus au milieu, pour ne pas faire batashrit, et de préférence, on attrape avec un sac, pour ne pas toucher directement la pâte, pour ne pas la rendre tmea, impure. Voilà, donc moi je tiens la pracha, et c'est ma fille qui va la faire. Alors je commence. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kedeshanu v'tzivanu tzivanu להפריש חלת תרומה. Amen. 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 Je vais entendre les Lili. הרי זו חלה. יהי רצון מפניך אדוני אלינו ואלוהי אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך, ושם נעבדך ביראה כימי עולם וכשנים קדמוניות. יהי רצון מפניך אדוני אלינו ואלוהי אבותינו, שהמצווה של הפרשת חלה תיחשב כאילו קיימתיה בכל פרטיה ודקדוקיה, ותיחשב הרמת החלה שאני מרימה, כמו הקרבן שהוקרב על המזבח ושנתקבל ברצון. או כמו שלפנים הייתה החלה נתונה לכהן הגדול, והייתה זו לכפרת עוונות, כך תהיה לכפרה לעוונותיי, ואז אהיה כאילו נולדתי מחדש נקייה מחטא ועוון. ואוכל לקיים מצוות שבת קודש בימים הטובים האלה, להיות איזונים מקדושת השבת תמיד, מידיו שהקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו וחסדיו, וברוב האהבה שתתקבל מצוות חלה כאילו נתתי מעשר. וכשם שענייני מקיים את מצוות חלה בכל לב, כך יתעררו רחמיו של הקדוש ברוך הוא לשמור ולמצוא ומחווים כל הימים, אמן. אמן. אז עכשיו אנחנו נעשה תפילות בעזרת השם. אז יש לי שמות פה רבקה בת אסתר בעזרת השם. אם אתם רוצים לתת לי שמות. מיטל מלכה בת ניצה, לידת חלה. אמן. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישמור על כל החיילים והחיילות.
רפואה שלמה לכל עמך ישראל. כשם יפרוטשו לחיים חיות, שכל האנשים יעלו לארץ ישראל בתנאים טובים בעזרת השם. רפואה שלמה מזל לאה בת רחל, צבי אלומיס בת מרי מרים. זיווגים des maris et des femmes pour toutes celles qui veulent se marier. Bezrat Hashem, cette année, on a la China. Bezrat Hashem. Shibane Bet Amidash Inarzor Bitshuva Besimcha Be'ava Lasod Retzon Hashem. Amen. Roni, Ariane, Netanel, Bat, Sevia, Louise, Bezrat Hashem. Que à Bet Acholim. Amen. Tagidu Shemot. Amen. Bezrat Hashem, שכל הבתי חולים יתמלאו רק מיולדות. Bezrat Hashem, que les hôpitaux ils soient remplis que d'accouchés. Des choupotes, des chinotes, Bezrat Hashem, des irouim normaux. Simone, Belarov, Johanna, Simcha, Bat, Rachel. Des bébés, Bezrat Hashem, qui se veut. Bezrat Hashem, des petits bébés. בעזרת השם שהקוביד והקורונה, המגפה הזאת תצא מן העולם איך שהגיעה היא תצא. Que la magéfa בעזרת השם... Ah, enlève la musique parce qu'ils ne m'entendent pas. Merci Johanna. Alors, בעזרת השם que cette épidémie, elle parte comme elle est venue. Zivug, les Léa, Batrana, בעזרת השם. Qu'on puisse refaire Bezrat Hashem des mariages et des bar mitzvot comme avant, pas à 500 personnes, on n'est pas obligé à 500 personnes, mais que Bezrat Hashem on puisse faire plein de mariages. Zivug Elisheva Sarah Rachel, Bat Caroline, je crois, parce que je vois pas tout le message, au mariage de tous les enfants Bezrat Hashem, des accouchements faciles, les dot kalot, Simchat Chaim, ouais. Refoua Shelema Liora, Bat Johanna, Bezrat Hashem. Roy Moshe, Ben Miriam, Amen, Amen, Bezrat Hashem, des chinot, des mariages. La Refoua Shelema, tout Israël. Amen, et que... Amen. Les Yasha Bat Miriam, Naomi Bat Miriam, Sarah Bat Miriam, Yehuda Bat Miriam. Amen Parnassa, Beshefa, l'école à Israël. Shakadash Baruch Hu Yiftach et Katzidorot. Mais moi, je vais avec ma sieste. Amen. Zivug Agul, Leila Yehuda Bat Miriam, le Sarah Bat Miriam. עכשיו נתפלל על הפרנסה, בעזרת השם, דורי קומסיאס, דוני, דורי קומסיאס, כן. אמן, אמן, אמן. מי שנותן ומקבל בחזרה תמר, שהקדוש ברוך הוא ישלח לך בגדול ובגבורה לכל הקהילות ואלכסנדרה. פרנסה ושפע, ינזול לנו אבא אריאל בעזרת השם. סיפוק, נפלא, מה זה נפלא. אני רוצה לראות מחיאות כפיים, אותה תמונה. חיוך על הפנים, מחיאות כפיים, שמחת חיים. אוקיי, עכשיו נתחיל את כמה צורות. מי רוצה?
להראות לנו צורה של לחם. Qui c'est qui veut nous montrer une forme de pain? Est-ce que quelqu'un veut nous montrer une forme de pain? אז תמר, אני רק רוצה להגיד לך שאני עושה פייסבוק בלייב. את לא יודעת כמה נשים שמחות, הן אומרות כמה זה עושה להם טוב, לנשמה והפרשת חלה. אז אני רק מודיעה לך כי זה מה שהן רושמות פה, וזה זכותכם, תמר וטלורה ודבורה וכל הנציגות, ממש כל הכבוד. עכשיו מי רוצה להראות לנו צורה של לחם? מה זה? Myriam. Ouais. Myriam, Oui. je reviens d'une bat mitzvah, on a fait une apprachat chalot aussi. C'est qui, Yael? Ouais. Ah, sympa, ça va. זה אחותי שהיא מדברת. היא הנציגה של ניס, תמר. Ah, c'est sympa. Voilà, on a fait une bat mitzvah à l'école, du coup, et on a fait la frachat chala. C'est la petite qui a prélevé. Elles ont toutes, on a animé un atelier chala où elles ont appris à presser. Elles ont toutes pétri. On a cuit là-bas le pain. C'était un beau, voilà, une belle soirée aussi avec des jeunes filles. יפה. C'est sympa, c'est génial. יעל אומרת שהיא חוזרת עכשיו מהפרשת חלה, ופשוט הם עשו את זה עם בת מצווה, וכל אחד הוא עשה את הצורה שלה, וזה היה ממש מדהים. מי רוצה לעשות לנו עכשיו צורה? מי רוצה להראות לנו צורה? סימונה יפרח, את רוצה להראות לנו איך את עושה הצורות? כן, נעמי, בואי. Alors, viens montrer des petits... אני אראה לכם. רגע. רגע. אז רגע, אני אתו ידיים שנייה אחת. רגע שנייה. אמא שלי אומרת, אמר, שהיא פחות חזקה בלעשות יותר מדי צורות. היא הייתה שקט פשוט מאוד, אז באתי להדליק לה. אבל אני יכולה להראות את ה... אוקיי, אז מי רוצה להראות לנו? אני יכולה להראות לכם. כן. הרבנת מרים, את יכולה רגע, רוצים את סימונה וענבל יראו לנו את הצורות, ואז את תראי לנו, בסדר? אז מי רוצה להראות לנו עכשיו? סימונה יפרח וסימונה וענבל יפרח. בשמחה. אנחנו לא רוצים להראות את הצורות. למה? אנחנו דווקא רוצים שאחרים יראו. אנחנו לא, אמא שלי עושה פשוט רגיל, היא רוצה דווקא ללמוד מהאנשים האחרות כאן. דומאז'. Alors, regardez, אז אני אראה לכם משהו הכי פשוט, אבל הכי יפה. אתם לוקחות חתיכת לחם, prenez un petit bout de pain, d'accord, qui soit plus ou moins égal. Là, c'est ma fille qui l'a fait, d'accord. Vous pouvez le faire un peu plus long en l'allongeant ou un petit peu plus court. C'est la chose la plus simple. Si vous voulez pas jeter de pain le Shabbat, parfois on fait des grandes chalotes, parfois elles sortent pas toujours très bien. Et si vous voulez faire un truc qui est kalil facile, que chacun il ait son lechem, Mishirotza chez Lo Izrok et Chalot, chez Zelo, Yine Baltaché, לפעמים לא עושים צורות כל כך יפות, אתם פשוט לוקחות חתיכת לחם ואתם עושים כמו קשר. הדבר ממש, אני אוהב דברים פשוטים, קלים ויפים. אתם עושים כמו כזה קשר, זה עושה כזה מין חלה קטנה מאוד חמודה, אז אילונית... מה זה? On appelle ça le bretzel. Le bretzel. אז זה צורה של לחם הכי קלה והכי... וכשאתם אופים את זה בתנור, פשוט עם ביצה וסומסום או פרק, מה שאתם רוצות, זה יוצא ממש יפה. לא רואים ככה, אבל זה יוצא ממש יפה. אז עוד דבר אחד שאני רוצה להוסיף שהוא מאוד חשוב. Il y a une chose que je veux rajouter qui est très importante. כל פעם שאתם עושים הפרשת חלה, celui qui fait l'apprachat chala, כל הזמן להוסיף בשם כל ישראל. מה זה אומר? De rajouter au nom de tout Israël. Quand on met un kissouille, quand on fait son Shabbat, de rajouter en fait que dans la mitzvah, j'inclus toutes les femmes qui font pas frachat chala, qui savent pas ce que c'est, qui peuvent pas. להכליל את כל עם ישראל, נשים שלא יודעות, שלא יכולות, שהן לא עושות, אז פשוט להוסיף אותם, זה ממש משהו מאוד גדול.
Qui veut nous montrer encore une forme de Afrashat Chala? Ouais. Mizot? Qui c'est qui... Yael, tu voulais me dire, il y a quelqu'un qui veut nous montrer? Je crois qu'il y a ici Dana Baranès qui a fait des formes. Alors, allez, qui c'est qui veut nous montrer des formes? Attends, je vois pas. Tamar à 3, il y a Shmichou Shirotza, la rote là nous. Ouais, mais je la vois pas, moi, je l'ai pas dans l'écran. Tamar à Tiodat, Mirotza, la rote? C'est là, ici. Ok. אז אולי תשימו אותה ב... אז אוקיי, שנראה לה, שנראה אותה. Ici, vous voyez, la rue du Daratia, là, c'est une Ah, là aussi, Nitsa. כל הכבוד. מי זאת ניצה? כל הכבוד. תודה רבה לך ניצה. את רוצה להראות לנו אחד איך את עושה? יש עוד צורה שאפשר לעשות, אני מראה לכם, משהו מאוד פשוט, מאוד טעים, אותו בצק שאתם משתמשים, אתם עושים פשוט או עיגול או משהו קצת אובלי כזה, אוקיי? ואתם פשוט חותכים את זה עם סכין, בדבר הכי פשוט, תראה איך זה יוצא, ואתם שמים קמח מעל. Vous prenez un pain, soit vous faites arrondi, soit ovale, vous le cisaillez avec un couteau, c'est la même pâte à pain normale, et vous prenez de la farine et vous la saupoudrez, on dirait des soufganiotes de Hanouka. זה נראה סופגניה של חנוכה, וזה ממש ממש טעים. לפעמים משתמשים בחלבון, בשביל לשים על הלחם, וחלמון, סליחה, לא חלבון, ולא מספיק לנו. לא צריך להשתמש בעוד אחד, אתם לוקחים רק קמח, ואתם מנפים ככה על הלחם, וזה ממש ממש טעים. Il y a des fois on n'a pas assez de jaune d'œuf, et parfois on ne sait pas trop quoi faire. Vous pouvez prendre ça, vous la cisaillez, vous le saupoudrez de farine, on dirait pas chaud des beignets de Hanouka. Tiens. תמר, להמשיך צורות? מישהו רוצה להראות לנו את צורות? אילנה ברנץ, אני רואה שעושה צורות מיוחדות, אז אולי כדאי ככה להראות אותן. בבקשה, בשמחה. ברנץ אלופה. Alors... שאגם את יכולה לפתוח לאילנה. רגע. פה גם יש ככה. ולמה קטוע? לא רואים. לא רואים את זה טוב. פה עשינו ציפורים. לא רואים את זה. רגע. אני מרדדת ועושה צורה של ציפור, שירה, בצורה כזו, וזה כביכול המקור, ופה אני פורצת. בצורה של ציפור. יפה, תראה לי. רגע. פה זה כבר תפח, אז רואים את זה טוב. אתם רואים את זה? כן, בטח. אז זה צורה של ציפור עשינו. יפה. כמה ציפורים, ויש גם את הפרפר. מה? אז תראי לנו איך את עושה פרפר. Attendez, les femmes elles nous montrent des formes de pain, donc on attend Bessav la noute. תראי להם את הצנות של שתי רצועות. אוכלי? את
Pasamos el feo a esto. אני לא הכנתי בצלם. אני יכולה להראות את החלה שהכנתי משבוע שעבר באקספטים, זה מעניין אתכם. טוב, פה זה לא יצא לי כל כך מושלם זה השבלול, אני לא יודעת אם אתם רואים את זה טוב. איזה יופי, וואו. צריך לראות את זה מוגמר. כן, זה ממש... התאמת של סטרצות של 4, אתם מכירים? On n'a pas fini, hein. Je vais faire un petit cours là. Dans 5 minutes, je commence un cours. הכנתי אותה כבר לשבת משבוע שעבר, כי שבת נכנסת מוקדם. נכון. בזכות ההפרשת חלה הזאת, לפחות... זה תמה משש רצועות. וואלה, יפה. זה גם 4 רצועות, 3. זה הבת שלי עשתה עכשיו, אתם יכולים לראות. נראה, איזה יופי. בעזרת השם שיהיה זיווג טוב, והצלחה בבגרות. בעזרת השם רבקה, בת רות, לבריאות, בעזרת השם לסנטה, בעזרת השם des bonnes nouvelles. תמר, להמשיך? אני ממשיכה את השיעור קטן? כן, כן. אוקיי, אז אני עכשיו אעשה שיעור קטן. כן, אפשר להראות באמצע, אבל אני רוצה ממש עכשיו להדגיש שיעור על העניין של השבת, על הגדולה של השבת, ועל זה פרשת וירא, ואני רציתי להגיד כמה מילים. אז לפני להתחיל, אני רוצה לשים לכם מוזיקה אחת שאני מאוד אוהבת, שגיליתי, עם הנכד שלי. Je vais vous mettre une musique que j'ai découvert avec mon petit-fils. D'accord? Et qui est trop mignon, c'est de Yachad, de Ro'i Harouche. Et Avishay Eshel. Alors c'est Ro'i Harouche et Avishay Eshel. Voilà, c'est Yachad, puisqu'on est tous en train de faire la Prashat Chala. On est tous Beyachad. להפעיל שיעורי תורה עם מוזיקה. קודם כל, אני חושבת שדבר תורה והתורה שמגיע עם מוזיקה, זה פשוט נכנס ישר ללב ולנשמה. Pourquoi j'aime tellement faire les cours de musique, de Torah avec la musique? Parce que je pense que la musique, ça touche directement la neshama. C'est quelque chose qui nous pénètre, qui nous donne de la simchat chaim, et on a besoin de simchat chaim, surtout à cette période, Bezrat Hashem. Maintenant, on voit que Ma'inyan shel Afrashat Chala, c'est la kachat, pashut kama, comment on dit des chomarim, des markivim, kama markivim, pashut la'asaf et kulam beyachad, ופסת לעשות הפרשת חלה, ללוש את החלה הזאת, ולעשות מזה בצק אחד, וזה כל כך טעים, וזה כל כך מיוחד, יחיד ומיוחד כמו בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יחיד, אחד ומיוחד, וכל אחד יחיד ומיוחד כמו אברהם אבינו, שהוא נקרא יחיד אחד, ואנחנו כולנו אחד. והיופי של הדבר זה כמו בבית המקדש, שהכהן הגדול, הוא היה לוקח את הקטורת, 11 פסמים, הוא היה אוסף אותם ביחד, ומזה היה יוצא פשוט ריח מדהים. ואם הוא היה חייב כרת, אם חס ושלום היה מוריד אחד. ואחד מהקטורת היה פשוט ריח מסריח, משהו מטונף.
אבל עם כל העשירי, עם כל ה-11, זה היה פשוט משהו ממש טוב. ואומרים זה עם ישראל. לפעמים רואים אנשים מבחוץ, אומרים הוא לא בסדר, הוא לא טוב. אדם וחווה לפני החטא, הם היו כולו אור, זה היה רק אור. וכשהם חטאו, הקדוש ברוך הוא שם להם את האור, העין. ולצערנו הרבה פעמים אנשים פשוט דנים את השני לפי האור ולא לפי האור הפנימי. והבצק הזה, כל המרכיבים האלו שאנחנו פשוט לוקחים, זה בשביל להגיד לנו שמה שמאיך משמן, מסוכר, משמרים, שאת אוכלת את זה לבד, זה ממש לא טעים, יוצא בצק כל כך מיוחד, ואפשר לאכול את זה, וזה משהו כל כך מדהים. אותו דבר עם עם ישראל. היופי של עם ישראל, שאנחנו כולנו שונים, זה מגוון, והיופי שלנו זה האחדות היחיד ומיוחד הזה. אני אתרגם את זה. J'ai expliqué que c'est quoi la beauté du Ham Israël, c'est qu'on soit justement, on est toutes différentes. On est tous différents. Chacun, il a sa miuchadut. Avraham Avinu, c'est Parashat Vayera, il était appelé Yachid ou Miuchad. Il était Yachid, il était unique. Mais on est tous uniques et toutes uniques. Et en vrai, qu'est-ce qui fait la beauté du Ham Israël? C'est qu'on est tous différents et qu'on fait tous un. On forme tous un. Mais qu'est-ce qui se passe? Prenez la challah. Tu prends de l'huile, tu prends du sucre, tu prends du sel, tu prends des œufs. Si tu mangeais ça toute seule, ça serait vraiment pas bon. Et le fait qu'on mélange tous ensemble et qu'on la louche, on pétrit, ça fait une batsek, une pâte qui est incroyable. Et il sort des choses exceptionnelles de ça. Le Kohen Gadol, quand il amenait des ktorettes au Beth Amikdash, il devait prendre 11 ktorettes et les mélanger. Il était passible de mort s'il en enlevait une. Et il y en avait une des 11 qui avait une odeur horrible. Mais parce qu'il a mélangé avec les autres, alors ça faisait une odeur extraordinaire. L'homme Israël, on a tendance parfois, malheureusement, à se juger de l'extérieur, alors que Adam et Chava, avant la faute, c'était que de la lumière, c'était du or. Et enfin, ce qui s'est passé, c'est quand ils ont fauté, Hachem, il leur a mis la peau or. Et ce qui se passe, c'est que nous, on doit apprendre à juger une personne dans son intériorité, dans sa lumière pnimite, interne, et pas sa lumière chitzonite. Maintenant, je vais vous raconter 3 histoires qui sont très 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 belles et qui vont nous montrer la grandeur du Shabbat et la grandeur de la hardout qui est Parashat Vayera. Parashat Vayera, רואים שמעש אברהם אבינו הוא פשוט עושה הכנסת אורחים. לא משנה ברית מילה, לא ברית מילה, הוא רוצה לקבל אורחים אצלו, והדבר הכי גדול זה כשהוא מלווה אותם עד הדלת. הרמב"ם אומר, זה המצווה הכי גדולה, זה ללוות את האורח עד הדלת. עכשיו רואים מאברהם אבינו, החסד, והעולם החסד ייבנה. האכפתיות שלו. היום חסר כל כך אכפתיות. היום זה ביס לי, טוב לי, כיף לי. הכל בשבילי. ואברהם אבינו מלמד אותנו, לך, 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 לך. שלי, שלך, שלך, שלך. לא, בוא נלך לשני. במיוחד לנשים היום שהם בבידוד בצרפת, וזה קשה. ומהבידוד הזה אפשר שיהיה לנו אכפתיות לשני, זה לא משנה מאיפה אנחנו. Avraham Avinu, il nous apprend comment recevoir des invités. C'est pas seulement de les recevoir, c'est aussi de les accompagner jusqu'à la porte. Leur montrer combien il était bienvenu, combien on était content de l'avoir eu avec nous. Et pas seulement de le recevoir et de lui dire bye bye. Avraham Avinu, Brit Mila, pas Brit Mila, son âge ou pas son âge, il nous apprend combien c'est important d'avoir de la considération et de l'empathie pour l'autre dans un monde où on vit tellement que pour nous. C'est Bisli, Tovli, tout est centré sur moi. Or, on nous dit, ce qui est à moi est à toi, ce qui est à toi est à toi. Et Avraham Avinu, il nous apprend à faire cette chose-là, d'aller vers l'autre. D'accord? Je vais vous raconter une histoire qui est magnifique, que j'ai entendue du Rav Shneur Ashkenazi. Je vais vous raconter 3 histoires. La première histoire, après Anya et Targem. D'accord? La première histoire, c'était à la période du Séguer de Pessah. C'était aux États-Unis. Il y a une dame de 70 ans. Elle a l'habitude tous les ans de recevoir sa famille de Chutz La'aretz, donc d'Israël, et de recevoir tout le monde, ses enfants, ses petits-enfants. Elle est veuve depuis déjà plus de 10 ans. Et cette année, malheureusement, à cause du confinement, elle se retrouve toute seule chez elle. Son voisin de palier, qui est juif, l'invite au Leil HaSeder et lui dit, regarde, je vais laisser ma porte ouverte avec ma femme et mes enfants, et toi, tu vas laisser ta porte ouverte, attendez 2 secondes, et toi, tu vas laisser ta porte ouverte avec... à l'entrée, comme ça, tu peux assister au Leil HaSeder. Et bon, elle n'a pas trop le choix, et c'est ce qu'elle va faire. Elle met sa table devant avec sa chaise, et il commence le Seder. Et tout le Seder,
Le mari, il chante comme son mari, Zichrono Livracha. Les enfants, ils chantent comme ses enfants et ses petits-enfants. Elle est aux anges, elle se dit, mais quel Seder merveilleux. Pachout, j'ai eu ce mérite-là. Pas Pessah, elle appelle son fils, et son fils, il lui dit, alors maman, comment c'était? Elle lui dit, je n'ai jamais passé un Seder aussi incroyable. Je pensais que j'allais me retrouver seule. Mais le voisin, il a été extraordinaire, il m'a invité. Et le fils, il se met à pleurer au téléphone. Et pourquoi il se met à pleurer? Il lui dit que tu saches que ton voisin, c'est un vrai tzaddik. Il m'a appelé il y a 2 semaines et il m'a demandé comment papa, il faisait le Lala Seder. Il a tout enregistré et il s'est entraîné pendant 2 semaines pour pouvoir te lire le Lala Seder exactement comme tu avais l'habitude. Et il a enregistré tous mes enfants pour te rappeler comment, même si tu ne les as pas avec nous, comment on est de loin, mais on est avec toi. Et ça, c'est une empathie qui est extraordinaire. Ani Targam Tamar, סיפור מדהים ששמעתי מהרב שניאור אשכנזי. הוא מספר שבסגר הראשון בפסח היה אישה אלמנה שהייתה רגילה לקבל כל הילדים שלה מחוץ לארץ, מישראל לארצות הברית. והשנה היא הייתה פשוט בודדה ממש לבד. השכן ממול שהוא יהודי פשוט מזמין אותה ליל הסדר, הוא אומר לה תשימי את השולחן שלך בפתח, אני אשים את השולחן שלה בפתח ואם אשתי והילדים אנחנו נשאיר לך את כל ההסדר. אין לה כל כך ברירה, קצת עצובה שהילדים שלה לא פה, גם אלמנה, אבל ברוך השם לפחות יש השכן שמזמין אותה לזה. מה קורה? בעל הבית הוא פשוט קורא את ההגדה בדיוק כמו בעלה, והיא פשוט בעננים, היא אומרת, זה כל כך מזכיר את בעלי, והילדים שלו הם שרים בדיוק כמו הנכדים שלה והילדים שלה. אחרי ליל הסדר מתקשרת לבן שלה ואומרת לו, תשמעי, עברתי ליל הסדר נפלא, פשוט הרגשתי שאבא נמצא, למרות שהוא לא פה כבר 10 שנים, אני הרגשתי שאתם נמצאים, והבן שלה מתחיל פשוט לנזול דמעות, והוא מסביר לה, אומר, תדעי לך, אמא, שהשכן שלה הוא לא רק צדיק רגיל, הוא התקשר אליי פשוט לפני שבועיים, והוא ביקש ממני, הוא הקליט בטלפון את הניגונים, איך אבא הוא היה שר את ההגדה, ואיך הילדים שלי שרו את ההגדה, שלא תרגישי רק לבד, תרגישי איתנו למרות המרחק. וזה פשוט אמפתיה, זה חצת כל כך עצום, זה דבר כל כך יפה, הלוואי בעזרת השם שנגיע לזה. הסיפור השני, שהוא גם סיפור כל כך יפה, זה סיפור די מוכר, זה בארצות הברית, יש בית חולים שקוראים לו ג'ון סקין, משהו כזה. יש 4 פרופסורים מאוד גדולים שפתחו את הבית חולים הזה. אחד מהפרופסור קוראים לו הווארד קלי. עכשיו מה שקרה, כשהוא היה קטן, הוא היה מאוד עני. עד כדי כך שלפעמים כשהוא היה מגיע לבית ספר, לא היה לו מה לאכול. פשוט לא היה לו מה לאכול. וכמעט התעלף מרוב רעב. הוא היה רואה את כל החברים והחברות, מוציא מהתיק לחם, שוקולד, ירקות, ואין לו מה לאכול. עד שיום אחד הוא יצא מהבית ספר, הוא היה די קטן, והוא הלך לחפש בתוך פח הזבל, אולי למצוא איזה משהו, והוא לא מצא כלום. אז מה הוא עשה? הוא דפק בדלת הראשונה, והוא ביקש כוס מים. עכשיו, זאתי שפתחה לה, היא הייתה בחורה אולי בגיל שלו, והיא קלטה שהוא ממש מורעב. מה היא עשתה? היא הבינה שאף אחד לא דופק בדלת בשביל כוס מים. היא הביאה לו כוס חלב עם 4 עוגיות. היא אמרה, אצלנו אי אפשר לשתות כוס חלב בלי 4 עוגיות. אז נתנה לו את הכוס חלב עם 4 עוגיות, והוא ברח כי הוא פחד שהיא תתחרט והיא תיקח לו את הכוס חלב עם 4 עוגיות. והוא אכל את זה בשקט. והוא אומר, הפרופסור הזה, שהתחושה הזאת, פשוט יש דמעות כשאני מספרת את הסיפור הזה, זה כבר אולי 10 פעמים שאני מספרת אותה, אבל זה כל כך מרגש. הוא אומר שהתחושה של האכפתיות של הבחורה הזאת ליווה אותו כל החיים. בגיל 50 הוא כבר פרופסור גדול, הוא מאוד הצליח, הוא התעשר, הוא אחד מהפרופסור של הבית חולים ג'ון סקין בניו יורק נראה לי, מגיע איזה פציינטה לקוחה ממש חולה. הוא נכנס בחדר, פשוט מכשירים צינורות ממש במצב קריטי. הוא בודק את התיק שלה, ומה כתוב? רוזלין ג'קסון, אותה בחורה מלפני 50 שנה שפתחה לו את הדלת. יש לו דמעות בעיניים, הוא אמר, אני אעשה הכל בשביל להציל אותה.
ופשוט הוא, ברוך השם, במשך חודש הוא טיפל בה, ממש טיפל בה. אחרי חודש, ברוך השם, התרפא, ומגיע את התיק הרפואי, ובארצות הברית זה לא כמו בארץ. פשוט האחות מגיעה עם התיק לפרופסור, וכתוב 53,000 דולר טיפולים. הפרופסור מוחק את זה, ורושם למטה, הטיפול שולם עם כוס חלב ו4 עוגיות. כאילו, יש צמרמורת שאני מסיימת את הסיפור הזה, כי זה כל כך יפה. הוא אומר איך הדברים מתגלגלים, אפילו אחרי 50 שנה, העולם חסד ייבנה, זאת אומרת שהבן אדם שעושה חסד. אני אתרגם להם את זה בצרפתית. Je raconte en vrai, en français. Il y a un hôpital qui s'appelle Jocksin, je crois que c'est à New York. C'est 4 professeurs qui l'ont ouvert. Refoua Shema, la vie, Yonatan, Ben Shani, Bezrat Hashem. Il y a 4 professeurs, des grands professeurs qui ont ouvert un hôpital qui s'appelle Jocksin, je crois que c'est à New York. Un des professeurs s'appelle Howard Kelly. Quand il était petit, il était tellement pauvre, il avait tellement pas à manger, qu'un jour il a failli s'évanouir. Il voyait tous ses amis sortir de sa poche des gâteaux, du pain, des hiéracotes, et il ne savait plus quoi faire. Il est sorti, il a cherché dans la poubelle, il s'est dit peut-être que je vais trouver quelque chose à manger. Il voit que dans la poubelle il n'y a rien à manger, donc il tape à la première porte, et une petite de son âge lui ouvre, elle s'appelle Rosalie Jackson. Elle lui dit oui, et lui dit est-ce que je pourrais avoir un verre d'eau? Maintenant, elle comprend que ce petit garçon ne demande pas seulement un verre d'eau. Et qu'est-ce qu'elle fait? Elle lui amène un verre de lait avec 4 gâteaux. Elle lui dit chez nous, quand on prend un verre de lait, on le prend toujours avec 4 gâteaux. Lui, il a tellement peur qu'elle regrette qu'il part avec son verre de lait et ses 4 gâteaux. Et il va vite se cacher pour les manger. Passe 50 ans, il devient un grand professeur donc de cet hôpital à New York. Arrive une patiente qui est très très malade, il la voit branchée avec des tuyaux partout. Il prend son dossier médical et il voit qu'il y a marqué il voit qu'il y a marqué dans son dossier Rosalie Jackson. Et il comprend que c'est la même petite fille, il la reconnaît, de 50 ans avant. Et il décide de s'occuper d'elle jusqu'à qu'elle guérisse. Ça dure 1 mois. Il s'occupe d'elle aux petits soins parce que cette sensation d'empathie, de chesed, de gentillesse, elle avait accompagné jusqu'à ce jour-là. Cette troucha que quand tu te sens tellement seul et tellement affamé, il y a quelqu'un qui a un cœur tellement grand pour te porter. Arrivé, Baruch Hashem, à la guérison, l'infirmière arrive avec le dossier chez le professeur pour qu'il signe la décharge pour qu'elle puisse sortir. Et il y avait marqué 53 000 dollars de traitement. Le professeur, il enlève les 53 000 dollars et il marque ce traitement a été payé avec un verre de lait et 4 gâteaux. Et ça, c'est la grandeur de quelqu'un qui fait du chesed. Et chaque fois que je raconte cette histoire, j'ai des frissons, j'ai envie de pleurer parce que c'est tellement beau, tellement d'empathie, tellement de gentillesse, avec qu'on arrive à ce niveau-là, Bezrat Hashem. Donc, je vais terminer. תמר, לסיים עכשיו עוד 5 דקות ושירים וזהו? זה בסדר או להמשיך? אני לא שומעת אותך? אני חושבת אם יש נשים מנתיבות שרוצות לברך בקצרה את הנשים מצרפת. אוקיי, אז רק אני מסיימת על העניין של השבת הגדולה. שכולם בעזרת השם נזכה לעשות אותה, ואני אתן להם בעזרת השם לברך, כי זה ממש חשוב. Je vais juste vous raconter une histoire sur la grandeur du Shabbat, הגדלות של השבת. למה אומרים ש... תראה לנו. מי רוצה להראות לנו את התחלות שלה? תראה לנו את החלות. לא. רגע, אתם רואים בחלות? לא. יעקב חיים בן אסתר, בעזרת השם. כן, יפה.
איזה יופי, תודה רבה, תודה. אז אני אסיים עם סיפור קצר, כי אומרים שמי ששומר 2 שבתות, בעזרת השם, הגאולה, לא מי ששומר, אם כל עם ישראל שומר 2 שבתות, בעזרת השם, שיהיה לנו את הגאולה בקרוב, שילת זילי בת אורלי, לפרי בטן, אמן שתיפקד החודש בעזרת השם, בן זכר ובעזרת השם, בריא ושלם, הריון תקין. אז מסופר, זה סיפור אמיתי שהרב שניר גואטה הוא סיפר, על בחור אמריקאי שהוא נתפס לבית הסוהר, לא יודעת בדיוק למה, אולי סמים או משהו אחר. עכשיו הוא בכלל לא דתי. עכשיו יש תמיד בבית הסוהר רבנים מיוחדים, כמו גיסי שבניס, הוא הולך לראות לפעמים בבית הסוהר אסירים יהודים, ועולה, הוא מחזק אותם, מדבר איתם. מה הוא עושה? הוא מביא להם ספר של שבת, ואומר לפחות, אם אתה כבר בבית הסוהר, תנסה לקרוא, תנסה להתקדם, להתקרב לקדוש ברוך הוא. והוא פותח את הספר, ומה רשום בפנים? מי ששומר 2 שבתות, הוא נגאל. מה? בשיא התמימות, הוא כל כך מתלהב, הוא אומר, מהיום, אני אעשה 2 שבתות בבית הסוהר, ואני אצא מהבית הסוהר. עכשיו צריך להבין שהיו לו כמה שנים טובות בבית הסוהר. והוא בשיא התמימות, הוא שומר את השבת הראשונה. הרב, שהוא בא לבקר אותו בשבוע הבא, הוא אומר, נו איך היה? הוא אומר, הרב, שבת הבא, אני שומר את השבת השנייה, וזהו, אני יוצא מבית הסוהר. עכשיו הרב אומר, מה אתה התחכפנת? יש לך כמה שנים טובות. הוא אומר, לא, כתוב בספר, מי ששומר 2 שבתות, הוא נגאל. הוא אומר, לא, זה מדובר על כל עם ישראל. הוא אומר, לא, אין דבר כזה, כתוב ככה, אני אשמור 2 שבתות, נגמר הסיפור. תשמעו סיפור אמיתי של תמימות ואמונה של יהודי, משהו מדהים. מה קורה? הוא שומר השבת השנייה. שנים רבות, השופט הראשי בבית הסוהר בארצות הברית, הוא היה שנים רבות שמה, והגיע הזמן של הפנסיה שלו. והוא החליט, לפני לצאת, שהוא רוצה לתת כאילו לגיטימציה או כאילו טובה לאיזה אסיר, שאולי לא מגיע לו באמת כל כך הרבה שנים בבית הסוהר. אז הוא בודק את כל התיקים. מה מתברר? יוצא את התיק של הבחור הזה, והוא אומר, אני אדון אותו לפני משורת הדין, שבוע הבא אני מוציא אותו מבית הסוהר, הוא לא צריך להישאר כל כך הרבה זמן. שבוע אחרי 2 שבתות שהוא שמע, סיפור אמיתי, הוא פשוט יצא מבית הסוהר, ברוך אתה השם עתיר אסורים. משהו פשוט מדהים. והרב הזה שהוא מספר, הוא אומר, תראו תמימות של עם ישראל. אז אני אתרגם. Il y avait un petit barreau qui s'est fait attraper aux États-Unis. C'est une vraie histoire que le Rav Snir Gואטה raconte. Parce que je ne sais pas si c'était pour la drogue ou pour autre chose. En tout cas, il s'est fait attraper. Il avait quelques bonnes années à passer en prison. Ce qui s'est passé, c'est que le Rav qui venait le voir, Baruch Hashem, il y a des rabbanim, je crois qu'on appelle ça des aumôniers, qui vont voir Baruch Hashem les juifs qui sont malheureusement emprisonnés et qui essayent de leur amener à manger, qui essayent, moi mon beau-frère Baruch Hashem, le Rav Teboul de Nice, c'est ce qu'il fait aussi. Il leur amène des sfarim pour pouvoir se renforcer un petit peu, il leur parle, il leur remonte le moral. Ce Bachour, qu'est-ce qui se passe? Il tombe sur un livre de Shabbat, il ouvre le livre de Shabbat et qu'est-ce qui a marqué dessus? Que celui qui est chômeur Shabbat, est chômeur Shabbat, 2 Shabbatot, alors Bezrat Hashem, on égale, il sera délivré. Maintenant, il parlait de tout l'homme Israël, il faut que tout l'homme Israël, maintenant lui dans sa simplicité, dans son intégrité, avec toute sa émouna, il se dit, tu sais quoi? Je vais étudier les lois de Shabbat, je vais garder 2 Shabbat, et peut-être que je vais sortir de prison. Le premier Shabbat, il garde son Shabbat comme il peut. Donc le Rav vient le voir la semaine d'après, et il lui dit alors comment ça s'est passé. Il lui dit, regarde Rav, c'est incroyable ce qu'il y a écrit dans ce livre. Il y a marqué que celui qui garde 2 Shabbats, il est délivré. Alors le Rav lui dit, non, on parle de tout l'homme Israël, on ne parle pas d'un juif. Il dit, non, je suis désolé, il y a marqué, celui qui fait 2 Shabbats, il est délivré. Moi je fais le 2e Shabbat, Hachem il va me délivrer. Et le Rav, il est un petit peu embêté parce qu'il essaie de lui faire comprendre que ça ne marche pas vraiment comme ça. Et le Rav, il part. Le 2e Shabbat arrive. Et la même chose, il regarde le 2e Shabbat et il attend. Écoutez cette histoire incroyable. Quand quelqu'un il a la émouna et la tmimout à Akadosh Baruch Hu, c'est un truc de fou.
le chauffette, le juge, il devait partir à la retraite. Et il s'est dit, avant de partir à la retraite, je vais regarder tous les dossiers, et c'est un cadeau que je fais avant de partir à la retraite, je vais voir s'il n'y a pas un prisonnier qui peut-être il mérite une faveur, et que peut-être que je peux faire sortir de prison un peu plus tôt. Donc il passe un dossier après l'autre, et il tombe sur le dossier de ce fameux jeune homme. Il regarde, il dit, peut-être qu'on l'a jugé un petit peu trop sévèrement, on va lui faire une tova, celui-là, on va le faire sortir la semaine prochaine. On va ce qu'on appelle le juger l'ifne mishurat hadin, au-delà du din. Passe le Shabbat, le juge l'appelle, il lui dit, vous êtes délivré. Baruch ata Hashem atir asway. Regardez la grandeur du Shabbat. Le Shabbat, il amène des brachot. Le Shabbat, il amène de la simcha. Le Shabbat, il amène des yeshuot. Toutes celles qui ont besoin de parnassa, de zivug, de chinour bekalout, de parnassa, de aliyah, de la katnerot, la frachat chala, et le Shabbat, mekor abracha. C'est la source des brachot. Demain, Bezrat Hashem, avant Shabbat, je ferai un Facebook. Nathalie, je sais que tu es toujours branchée, mais je ferai un Facebook Bezrat Hashem de un quart d'heure sur la paracha, sur l'importance du Shabbat. Maintenant, Ani Mazmina est Nashim Shel Keilot, הם רוצות לברך את הנשים מחוץ לארץ, כאילו שיעלו לארץ ישראל, אז אני לא יודעת מי צריך לדבר, j'invite les représentantes de Netivot à bénir les femmes qui sont encore Bezrat Hashem en galoute à monter en Eretz Israël. Alors je ne sais pas qui c'est qui doit. Je dis oui, je veux bien, mais je ne vois pas tout. Halevi, Gotchel, Michel, Bezrat Hashem Refoua Shelema. Alors qui c'est qui est censé faire qui est censé bénir les femmes de la Keila de France? Tamara, את יודעת מי צריך לברך? אם יש מישהו שרוצה לברך אז אפשר, אבל במקביל אנחנו נשמח רגע שתפתחו מצלמות ונעשה ככה כולנו לב, ואבישג תוכל לעשות צילום מסך ששיער לנו מזכרת מהמפגש. יפה. אני לא רואה את כולכם. מי שיכולה לפתוח מצלמות אני רואה רק את עצמי ועוד כמה אנשים. אבל אני אשמח לראות עוד נשים, אם לא, תשלחי לי תמר את הצילום מסך בשמחה. מישהו רוצה לברך? Et quelqu'un qui veut faire une bracha aux gens de Chutz La'aretz? Allez, c'est qui parle? C'est qui parle? Ilana? מי רוצה לברך? לברך את האנשים? כן, שהם יעלו לארץ ישראל בעזרת השם, בקלות. מי שברך את אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את הנשים שנמצאות אי שם בצרפת, שיעלו עוד השנה לישראל, אמן. בשמחת חיים. אמן. עם היחסים שלהם והבעלים שלהם. אמן. והנכדים אמן. אמן. ולא יזדקק לשום מצווה, ועלו והגיעו לנתיבות. אמן, בעזרת השם. Alors elle vous a... יכולה לברך, איילה כהן. איילה כהן יכולה לברך. איילה, נו תעשי לנו ברכה. איילה תברך במבטא צרפתי. איילה. Claudette, je ne sais pas encore à quelle heure, mais demain je vous ferai des Amen. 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 Azane Targem, elle vous bénit, Bezrat Hashem, que tous les gens qui sont encore en France ou ailleurs d'ailleurs, Bezrat Hashem, que vous fassiez votre aliyah. Alors Bezrat Hashem, que toutes celles qui sont encore en Chutz La'aretz, elles vous bénissent, que vous fassiez votre aliyah dans des bonnes conditions,
facilement, dans la joie, avec vos maris, vos petits-enfants, vos femmes, et avec tous vos biens, avec une parnassa, beshefa, et en bonne santé, comme on dit dans le Birkat Amazon, bimera kubimiyut lachtzenu, sur nos jambes, bezrat Hashem, qu'on puisse embrasser Eretz Israël. Amen, amen, bezrat Hashem. Tiens, voilà les chalotes, elles sortent du four. Tiens. Elles sont magnifiques. mais moi le tikva. אז אוקיי, תמר, עוד משהו? אתם רוצות לפתוח מצלמות? או אני אשים לכם, אני רוצה להציר לכם עוד שני שירים. אני רוצה שמחה, מי שרוצה גם, אתם יכולות לעקוב אחריי או בפייסבוק שלי, או בערוץ שלי, כמעט כל יום אני עושה שיעור. בערוץ שלי היוטיוב, אתם יכולים גם לעשות קליק, ככה נוכל לעשות יוטיוב בלייב. Celles qui veulent, vous pouvez me suivre sur mon Facebook ou sur mon YouTube et s'abonner quand ça fera des lives. Je mets la tikva pour vous mettre dans l'ambiance, Bezrat Hashem. Voilà, Bezrat Hashem, on vous attend des Eretz Israël. אבל מי שרוצה גם ליצור קשר איתי בוואטסאפ, sur mon WhatsApp je vous donne mon numéro, c'est 052 52 01 474 052 5201 474. מי שרוצה לארגן זום. Vas-y, remets, je sais pas. Hein? Ouais, si tu veux. ולא כל הארץ יבודו, הקדוש ברוך הוא מלך. אני רוצה שמחה למחוא כפיים, נו, לקום בבית. ולא כל הארץ יבודו, הקדוש ברוך הוא מלך.
אדם נכנע, ושוב הנפש מבקשת לה לסתור מתחת לכנפי השכינה. גם אני עמדתי בפתח כמו כולם, לבקש סליחה ממך העולם, לקחתי לי מתוך השקט שיר נשמה. אמן, אמן, בעזרת השם תמר תודה. אז עכשיו אנחנו נסיים את הערב עם שיר של שלומי שבת שברוך השם הוא התחפה, של בת מלך. אנחנו כולנו בת מלך וצריך לדעת כמה הקדוש ברוך הוא שמח, יש לו נחת מאיתנו שכל אחד שהוא ישתתף להפרשת חלה, מי שיכל או לא יכל זה לא משנה, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו וכמה הוא שמח ואנחנו מקור של נחת בשבילו. Je vais vous mettre une chanson de Bat Meler, ça doit être Hatson. Chacun prend 2 minutes בשביל להתפלל pour prier. Combien Hachem il est fier de nous, il est content de nous, qu'on a pris ce temps pour tout être ensemble, Bezrat Hachem pour cette Afrashat Chala. Vas-y Mélo. Voilà, c'est un moment de Mamash de être Hatson, que chacune elle demande ce qu'elle a besoin, Bezrat Hachem. La Géoula, Bekara, Bezrat Hachem. Sibogagou, Larod, Eliaou, Nel, Bel. Bonne Nédia Kala, pour prévoir Rachel Bat Miriam. Et Mayam Zélia, Bat Miriam, Bezrat Hachem. Un bébé pour Valé, רק רציתי להגיד לך, ילדה שלי, אני רואה את דמעותייך, את ליבך מבקש, לא על עצמך, על החיים שסובלים עדיין. לא אל תדאגי ילדה, הכל יהיה בסדר. תשלח לנו את הבסת גם לא עכשיו בעבורי, שהשם ישלח לנו את הגאולה בקרוב בתנאים טובים בעזרת השם, שנהיה מלא תודות לקדוש ברוך הוא. אפילו שאנחנו מאחורי מסע, אני שולחת לכם הרבה נשיקות והרבה אהבה והרבה שמחה, ובעזרת השם שתמיד נתראה רק בדברים טובים, בעזרת השם. אני רואה שאתם רוצות להישאר. אל תעצרי, שומעים אותה עד השמיים, כל השערים כולם, גם הנעורים, נפתחים עכשיו רק לשמיים. לא תדאגי ילדה, לא לפחד, הקדוש ברוך הוא איתנו, הכל יהיה בסדר, בסדר שלו. הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלנו, ולא תפילות. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לרחל, יש שכר לפעולתך, בעזרת השם.
טוב, אז נשים קצת שירים של שבת. מי שרוצה להישאר פה, שתישאר פה. ומי שרוצה להמשיך את ההכנות. שירי שבת. תודה רבה שהייתם איתנו. בשמחה. תודה בכיף. לך דודי כבר מחר בעזרת השם, ששבת המלכה. אמן. אחד ושמו אחד לשם תפארת שני תהילה לקראת שבת לכו ונלחמים לקור הברכה חרש מקדם בסוכה סוף מעשה למחשבה תפילה לחדורי לקראת עליו הנה שבת לגדלה לחדורי לקראת עליו איזה זכות שיש לנו ברוך השם להיות יהודים, להיות בארץ ישראל, שבזכות רחל אמנו חזרנו לארץ הקודש, לאדמת קודש. בעזרת השם, on a tellement de mérite de pouvoir faire Shabbat, d'être juif, d'avoir tellement de projets dans la vie, d'avoir des matarot, d'avoir Akadosh Baruch Hu dans notre vie. Baruch Hashem, il faut vraiment la guide Toda, la Akadosh Baruch Hu, Mamash Toda. רגחנה בעימו פרחים כתב לו בדרכו ושיר לו בלבבו חמר שקעה במערב וכבר מהזרח כוכב מלאש מוסר תודה זיתון ולפניך אלוהים דמי לך על מעשיך בראת לי הכל בראת לי עולם כל מה שיש לי בזכותך קיים נוצר עיניי אליך vous voulez rester en ligne encore? Je crois que vous voulez faire votre Shabbat en musique, toutes connectées. ça fait du bien de faire Shabbat tout ensemble, hein? C'est kef, la Achin Shabbat Beyachad, Kacha. C'est à refaire, Myriam. Ma? Hein? À refaire, בשמחה, הם רוצות לעשות את זה עוד פעם, תמר, את שומעת? בשמחה רבה, כי זה באמת מדרבן. כן, זה מדרבן, אפילו שהם בליון או בפריז, זה נותן להם כוח, ממש תן לנו כוח. כאילו אני איתכם, אותו דבר. יישר כוח על היוזמה, ובעזרת השם נתראה רק בשמחות, אמן. בלי קורונה. אמן, בעזרת השם, ונארגן בלי נדר.
זה החלום שלי לעשות כמו שהייתי עושה באומן, לארגן טיולים בארץ ישראל, עם מוזיקה באוטובוסים, בבתי מלון, עם סדנאות, כמו שהייתי עושה באומן, נעשה את זה בארץ, בעזרת השם, ריקודים והפרשת חלה ושיעורים. מה? אנחנו נבוא לצרפת לטייל, אתם תבואו לארץ לטייל. לא, כרגע אני רוצה להישאר פה, אני מפחדת שהמשיח הוא יגיע. לא רוצה להיות תקוע שם. בעזרת השם, je dis בעזרת השם qu'on va faire comme on faisait au Man. On va organiser des voyages en Israël sur des Kevret Tzadikim avec de la musique, d'Afrashat Chala, des ateliers. On va faire des choses extraordinaires ensemble, בעזרת השם. אמן, ישר פה. אמן. אוהבת אתכם. הרבה שמחה. שבת שלום. וכל הכבוד לכל המארגנות, toutes les... בכיף. שבת שלום. Mamie, reviens. C'est quoi ton code là? Merci Myriam. Bye Sandra, bye Ilana. Hein? La chanson. Bekef. Elles veulent pas partir, regarde. Elles t'avouent ça, c'est cher, toi, Néo. On va aller très. Des bonnes nouvelles. Attends. Vas-y, tu passes, tu peux.